שלום לכם, שמי הוא בולדוג און סטייק, והיום זה יהיה הסרטון השני שלנו בליג אוף לג'נדס. אנחנו התחלנו עם טריסטנה בתור איידי קרי, חבר שנמצא בתור ג'אנגל, ויש איתנו עוד 3 נוברים או נובס, איך שאתם רוצים, שלא יודעים לשחק. אז אנחנו התחלנו בכך שאנחנו קנינו את הדורן בלייד, את האלף פושן, וכמובן את הוורד. המצב של הטופלן, כן, רגע, אני חייב לעשות איזה פוקוס. לא רק לרקוד. אז אנחנו כרגע מסתכלים על פיז FK, אחלה, ויש לנו יאסו במיד, שככל הנראה יהרוס לנו את הטורט בדקה שנייה. סליחה על זה. אז בנוסף לכל אנחנו נתחיל ונשדרג את ה-E, ונתחיל עם המריבה שלנו עם דרייבן. יש לנו כאן את ליאונה, וניתן קצת כמה בייסיקים לדרייבן שיחב לו. מה? הנה הוא, כן, סבבה, פיס חזר. בוא נראה מה המהלך הטקטי שלנו. אני רואה שאנחנו מתקדמים לכיוון דרייבן, ובראון נותן את ה... עוד אחד. לא, עזל. אוקיי, זה המזל. אנחנו נמשיך ונעשה את הפארם. ליאונה קנתה את ה... לא נכון, נו באמת, רליק שיד, אחלה. אנחנו נמשיך, ניתן קצת בייסיקים, וכמובן שלנו את הפאסיב של הבייסיק, שיכול לגרום להתפוצצות אם אתה הורג מיניון או מונסטר. ובראון נותן את הפאסיב שלו, של ה... אוי בואי, את הפאסיב שלו, ואנחנו ממשיכים לתת בייסיקים. דרייבן כמובן ממקסס עם ה-Q, זה קצת תהיה בעייתי, למה כל Q שלו מוריד מלא קריט, והוא ממשיך, אוי בבוי, אחלה, פרסט בלוד, לא בשבילי! זה פשוט עצוב. טוב, לא נורא. קיל לברום, שאני צריך לקחת את הקיל הזה, אבל אני אזרום עם זה. אנחנו כרגע נקנה עוד אלף פושן, כדי במטרה שאנחנו לא נמות, אבל אין לי מספיק כסף לקנות איזשהו חפץ של AD, אפילו את הלונגזורד. אז אני בעצם אתחיל עם אינפיניטי אייג', שאנחנו נתחיל עם החפץ של הפיקקס, של ה... כמה זה? 80? לא, מה פתאום 80? 25 אטק דמג'. סבבה. ודרייבן שם עם 300 HP, מתי יהיה לו עושה לו פארם, רק חבל שהוא הולך להיות רקט. או שלא. או שכן. כלב. וואו. חצי חיים כבר ירדו לי בגלל הפארם. זה כבר יהיה מסוכן. הרווחתי את ה-Q שלי, ואנחנו נמשיך. הג'אנגל בינתיים הולך לכיוון המידליין, עושה את הקרב. בסדר גמור, הוא ממשיך להתקדם לכיוון הרד שלהם, בתקווה שהוא ימצא שם רד. אנחנו נמשיך כאן עם ליאונה. יש לנו SS מדרייבן לכיוון המיד. אנחנו צריכים להיזהר, נשים פה וורד כדי שהוא לא יפציץ לנו, ומתברר שרק ליאונה נמצאת בבוטליין. היא דווקא עליו את הסטן. יאסו במידליין, ופיז, איפה פיז? בבייס. מחכה למאנה. אנחנו כמובן צריכים להיזהר מגנקים, כי הג'אנגלר שלהם הוא רקסאי. רקסאי היא ממש טובה בגנקים. זה לא צחוק. והרווחנו את ה-level 4. אנחנו נשדרג את ה-E שלנו במטרה שנוכל להביא כמה שיותר קולדאון לכיוון ה-E, ונוכל לפצץ כמה שיותר אנשים. בינתיים יאסו דופק כמה בייסיקים, והוא לחד אותו בתוך הטורנדו. לא עתיד מסדיר לפיז, אבל אנחנו נצטרך
להמשיך. אז אנחנו בעצם מתחילים... אוי ובוי, ליאונה תפסה אותי, אני דופק את ה-W על מנת להתרחק, דופק את ה-E, את ה-Q, הולך לסתם. 18 שניות לקולדאון, עם טריסטנה. לא כיף בעולם, אבל זה בסדר. אני רואה שדרייבן הפעיל רגע את ה-W, הוא דופק את ה-Q וממשיך לעשות מיניונים שנותן לו יותר פיזיקל דמג'. ליאונה ממשיכה עם ה... אוי ובוי. ואני צריך לדפוק את ה-E במטרה שנמשיך לחיות. ואנחנו צריכים עזרה מהגנק, הגנק מגיע. הגנק מגיע. מהצד ההוא, אוקיי. בסימן שלך. רק אני אומר לך, יש לי 400 חיים. אוקיי. יאללה, בואו. יש לי 400 חיים, פלח. וממשיכים. ואנחנו נמשיך לדפוק כמה בייסיקים. עוד אחד. אוי ובוי, רקסאי. רוץ, פלש, משהו. לא צריך. סבבה. 3 בבוטן הפתיעו אותנו קצת. רקס היה לנו מהשיחים, אבל לפחות פיז עושה לנו טיפה של פוש בתוך המיד. זה היה קצת קרב קשה, אבל אתה יודע מה אומרים? קשה באמונים, קל בקרב. ופלח נשאר שם, אני אשים רק ווארד ליתר ביטחון, ויש לנו כאן את הווארד, ואני צריך לדפוק את הפלש על מנת של לעמות. וזה מאוד מסוכן, אנחנו בתוך טווח ראייה של... אוי ואבוי. אני כבר רואה את המוות השני שלי פה. אני מוקף ואני מת. כן, אני מת. אבל יש לנו אסיסט מהג'אנגל. כמובן אנחנו לא יכולנו לעמוד בלחצים בגלל שהיו 3 עלינו תחת טורט, והטנקר כנראה לקח הכל. הטנקר במקרה הזה הייתה רקסאי. לאחר שאנחנו נקנה עכשיו את הפיקקס, אנחנו נקנה עוד קצת בקבוקים עם כל הכסף שנותר לנו, על מנת שלא נמות, כי אנחנו די סקווישים כרגע. אני צריך להרוויח די קילים, אז רוב הסיכויים שאני אלך לרומינג, או למיד ליין, או שאני פשוט אעשה דרגון. כן, אני אעשה עם הג'אגל או לדרגון. אנחנו כרגע בלבל 5, אנחנו נשדרג את ה-W שלנו, ורק אחר כך אני אשדרג את האולטי, ואז את ה-Q. אני תמיד אוהב לשדרג את ה-W ואת ה-E, כי תמיד אני נקלע באמת מצבים שאני צריך לזוז, וזה עוזר לי, זה כמו פלש. הבעיה שזה רק עם מנה, ולפעמים זה לא כזה מזדמן לך. אנחנו כרגע עם דרייבן. דרייבן כאן עושה לנו בייטס, יש לי תחושה שזה לא הולך להיגמר בטוב. רקסה השאירה כאן את החולות שלה, את הבורות שלה, סליחה. ודרייבן הוא קצת בעייתי, כי הוא די קאונטר לטריסטנה. אני יכול גם להבין למה. הוא חוסם לי את הכל. אני עושה קצת בייסיקים, וברום נכנס ואני שם את ה-W, וכמובן אני שם את ה-E, עוד 1, 2, אוי ואבוי, באמת אח שלי? באמת? פלש ואיל, אחלה. אז פלש ואיל בוזבז לדרייבן, ווליבר עושה פוש בטופ ליין, אנחנו צריכים להיזהר מה-Q של ליאונה או מה-E שלה, לא זוכר מה זה היה, אני אף פעם לא שחקתי איתה. כי היא יכולה לתפוס אותנו, דרייבן דופק את האולטי וכולנו מתים. יש לנו קיל מהמידליין עם אסיסט של ג'אנגל. גוד ג'וב. ואחרי שהרווחנו את האולטי, אנחנו נמשיך. אנחנו תהיה חזקים, עלינו ל-121 דמג' ובסך הכל זה קצת מסוכן. זה יהיה ריסקי מוב כדי לעשות את זה. אבל ברום הולך לכיוון... מה הוא עושה? אוקיי. אבל למה משם? פשוט יכול ללכת מכאן אחורה, כאילו. מה זה זל? טוב. דרייבן עושה קצת פארם, זה קצת בעייתי בשבילנו. כי... הוא יוצר עלינו הרבה לחץ. אבל אנחנו נוכל להסתדר בסופו של דבר. אז הנה יש לנו כאן את הסיסטם הג'אנגל, אנחנו הולכים עליו. יש לנו כאן הריגה בטוחה. והאם אנחנו נוכל להשיג את הדאבל, היא דווקא עלה את האולטי של הסטן. אבל פלח מת לנו. בטעות. היה צריך קצת ללכת אחורה, אבל... כן, זאת הטעות שלי כנראה. אבל... הכל יהיה בסדר. אנחנו נשים כאן את ה-E ונמשיך לעשות Q, או Q, ואבוי, הוא לא עושה את זה, אל תדפוק דייב, ואמא שלך. ואני צריך לדפוק את ה-E, במטרה לחיות, אני עף אחורה. והנה יעשו, ויש לי תחושה שאני מת עוד שנייה. אני מת. GG. אוי ואבוי. ואמא שלך, בן זונה. אוי, סליחה, אסור לקלל בטלוויזיה.
לא קל, אנחנו 1-3 ובחיים לא הייתי ככה עם איידי קרי. אני בטוח שאם אני אקנה את קליסטה, שיהיה לי את הכסף, אז יהיה לי הרבה יותר קל. בינתיים הגנקר שלנו, מר פלח, אנחנו כרגע נקרא לו רק בשם המשפחה, על מנת לא לחשוף זהויות בזכויות השחקן. אז אנחנו בעצם רואים את כיוון שיש כאן מלחמה, ולאונה דופק את האולטי ויש כאן מוות לכולם, אבל יש לנו הריגה בטוחה. אולטי של יאסו ואולטי של פלח, אבל הייתי מצא ללכת משם לפני שהוא מת, והוא מת. יש כאן כמעט... לא, זה כמעט היה קוואדרה. אנחנו צריכים להיזהר. בינתיים הטופלן שלנו על ידי פוש עם רמבל. זה קצת בעייתי, למה הם 3 בבוטליין, ואני חושב שאני אשים פה את האי על מנת שלא יתקרבו אליי. אתה רואה? אתם רואים לא מתקרבים, ואז יש כאן בייסיק. מצוין. עכשיו זה קצת בעייתי. יאסו יכול להיות שמתחבא לי כאן בשיחים. אני פשוט לא אצא, אני אשחק קצת אנדר טורט. הטורט במיד שלנו, זה מבאס. כנראה אנחנו במצב של דפיט, וזה לא הולך להיות מצוין. אוי ואבוי, היא תפסה אותי כעוגן. איי. פחדתי פשוט שדרייבן ידפוק את האולטי. אוקיי, יש לנו כאן את ה-W של ברום. ואנחנו ממשיכים. ווליבר דופק את ה-Q שלו. והנה כולם מתחילים להצטרף לתוך החגיגה, ואנחנו רואים שהלאונה דפקו אליה איגנייט. עוד בייסיק אחד יהרוג אותה, בייסיק אחד, אבל הם מדייבים את הטורית הזה ומצליחים להרוג אותה, ויש לנו כאן הריגה בטוחה של פיז, אבל יש סיכויים שאני הולך למות, ווואו, אני שרדתי עם 52 HP. יאסו ישר מגיע לתוך הכיוונים, ויש לנו כאן הקפצה ואת האי של... סליחה? ראיתי את האי של פלח, ויש כאן הריגה של רקסאי. הטופלן שלנו קצת בעייתי, כי רמבל שם עושה פוש, וזה יהיה קצת בעייתי. עכשיו אנחנו נגיד לוולי לחזור, ובינתיים ברום יעשה לנו קצת פוש. בינתיים, אנחנו נספיק. אני אקנה... לא, יש לי 1000 פושן, אבל אקנה עוד אחד ליתר ביטחון. אנחנו צריכים לחסוך לכיוון BF זורד. BF זורד זה אחד החפצים הכי בעייתיים, כי אין לי כרגע את הכסף, אבל אני בטוח שיהיה מה אני אעשה קצת פארם. What the fuck? אוקיי, זה לא טוב. אנחנו צריכים להגביר את הכיוון של הפארם שלנו, כי דרייבן עם 45 ואני עם 26. לא טוב בכלל. אז אנחנו נמשיך לתת את הפארם, ואנחנו רואים כאן את לאונה. והמידלן שלנו כמובן גם מסתכל שם, ויש לנו כאן את לאונה. היא דווקא את ה-E, או את ה-Q, אני לא יודע מה זה, שכחתי, אבל ללא הצלחה. והיא ניסה את ה-E, שום דבר. לא, כל שנייה הפאר מת לי. אוקיי. אנחנו ממשיכים, הנה פיז איתנו, במקום ללכת למיד, אבל הוא לא מבין שיש SS לטופליין. זה מאוד חמור. נמשיך עם החמוריקו הזה, ואנחנו נדפוק עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. או, יש לנו כאן אולטי של פיז, והקיל הולך למר פלח, שהוא על ג'אנגל. יש לנו כאן גנג של רקסאי. אנחנו הולך לכיוון רקסאי, והיא עשתה לנו את ה-Q. את ה-Q, כן, בזמן שהיא בברו. פלח רוצה, לא, סליחה. יש לנו כאן את הטאג של הדרגון, אבל אני צריך להשמיד את הטורט הזה במטרה שנוכל להרוג את רקסאי. יוצרים עליה קצת לחץ, ואני מנסה ליצור טיפונת של אקטיביטי. אוקיי, לא הלך. זה כבר נהיה סכנה, כי יאסו גם נמצא שם. אני הולך לכיוון השני כדי לעזור. פלח בינתיים עם רקסאי, והוא הולך קיל לדרייבן. וואו, הדמג' הזה זה קצת מסוכן, זה ריסקי מוב, אבל זה יהיה בעייתי. יש לנו כאן דיוב ופלאש, אבל ללא הצלחה כמובן של דרייבן, שיש לו כל כך הרבה קריט. זה מפחיד. הם פשוט יתפוקו לי בייסיק תוך 3 שניות, ואני יכול למות. שנייה. בום, יש לנו קיל. אין לנו קיל. יש לנו קיל. נפת איגנייט.
אוקיי, זה יהיה קצת מסוכן, אנחנו נעשה קצת בייסיקים, וזהירות, יש לנו כאן אולטי, אני אשתמש בעיל, פלאש, נשים פלאש, ואנחנו נשתמש, ואנחנו נמות, בכל מקרה, בגלל שלאונה או פישיטים. יש לנו, 4 אנדר טורט. לא כיף. ואבוי, מה זה היה הדמג' הזה? זה אכן פלח, שפלח כרגע נמצא עם 3-4. מצוין, תוצאה טובה, עם 6 אסיסטים לג'אנגלר. בינתיים הוא עושה לנו קצת פארם, אבל הוא צריך להיזהר מהאי של דרייבן, וכמובן ה-Q שלו. ואני בדרכי יכול לקנות עכשיו את ה-BF זורד. אחרי שקניתי את ה-BF זורד, אני אלך לכיוון הבוט ליין. כמובן אנחנו צריכים לעשות קצת פוש בטופ ליין, על מנת שנוכל להרוס טורט. יאסו במיד ליין, נמשיך לעשות פוש. וולי ממשיך עם ה-Q. לא, זה היה ה-W, אם אני טועה. יש לנו כאן רסן. אנחנו ממשיכים. ברום דופק את ה-Q. אני בדרך לשם. אנחנו צריכים להיזהר מגנק מיאסו, שכרגע רודף אחרי פלח. אנחנו בדרך לשם, וזה הולך להיות מרחץ דמים. דרייבן שם. יש כאן אולטי, ואני נכנס. ויש כאן הריגה אחת שלי. אנחנו ממשיך, ונמשיך. ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אנחנו חייבים להרוג את לאונה. היא דפקה עליי את האולטי. והיא כנראה לא... אוי ואבוי, יש כאן קיל, יש כאן קיל, יש כאן קיל. קיל, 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 יש פה קיל. הנה פאק, רקסה עשתה לי את הבייט, היא עשתה לי את הבייט. אני נופל עוד פעם על המלכודת, אבל לפחות אני אהיה זכאי להיות באסיסט. או שהם חרות. ולעזאזל התחרה איתו. רמבל, ממשיך לדפק את האולטי, וולי דופק את ה-Q על מנת לברוח. הוא השתמש בפאסיב שלו, שהוא יוכל להחיות את עצמו. הרסנו את הטורט בבוט ליין, ואנחנו צריכים עוד טיפה של דמג' כדי להרוס את הטופ. את הטורט הראשון בטופ. יש לנו כאן שאט דאון של פיז. פיז ממשיך. W. האולטי של דרייבן מפספס. יש לנו כאן את יאסו שממשיך את הסטאקי השני. אוי, לא שמתי לב, אני יכול לקנות את האינפיניטי אייג'. ויש לנו כאן את ה-Q השלישי, רק תיזהרו מהסטאק השלישי, ואופה, הוא הצליח להתחמק. אחרי שקניתי את האינפיניטי אייג' אני נתחיל לקנות עניין של הטק ספיד. אני צריך להתחיל לעשות דרגונים בדקה 17, שזה לא הולך טוב. אחרי שהמשכתי, ואני רואה עכשיו את פלח נאבק על הטרטל, אני רואה שם גם את יאסו ואת דרייבן. דרייבן ויאסו זה אכן שילוב מנצח, אבל אתם צריכים להיזהר. ויש כאן אולטי, אבל פלח דפק את הפלאש, ואנחנו ממשיכים. בייסיקים, אני מתחמק, הולך לצד שני, ודופק את ה-E. ממשיך את האולטי. אוי, הרחקתי אותם טיפה, אז חשבתי שהיא תדפוק פלאש. ואני הולך למות. אוקיי, אני חייב לעוף מפה. ווולי ממשיך והורג את רקסאי. יש לנו כאן את לאונה. אני אנסה לקייס את זה, כי אני חייב קילים לקבוצה. יש לנו כאן את הרד באף, שאנחנו... אוי ואבוי, את זה מעניין. אוי ואבוי לי. אנחנו צריכים להיזהר, יש כאן את וולי. האם וולי תקל בלאונה? לא, אני פשוט... עוד שנייה הרגע אותי. זה היה פשוט מזל מאלוהים. אז וולי שלנו הוא פד, כי הוא 10-2, והוא מתחיל לבנות טנק. כמובן, זה ווליבר. ואנחנו הולכים לכיוון הפוקוס דרגון. אני הולך לבייס. אחרי שאנחנו הגעתי לבייס, אני אמשיך ואקנה את הנעל. חלק אחד מהנעל. אני צריך לעשות קצת פוש במיד ליין, למה המיד ליין שלנו יותר קצר מהבוט ליין. טוב שלו, חסר. אני רואה שיש קצת מלחמה פה על הדרגון. זה בעייתי בזמן הבייסיקים של הדרגון, כלומר הבייסיקים של וולי, בא אליהם גנק של רקסאי. הטופלן שלנו קצת בסכנה, המידלן שלנו גם בסכנה, ויש לי תחושה שזה הולך להיות מצב של דפיט. אנחנו צריכים קרי. במטרה שזה יהיה אני. אוקיי, יש לנו כאן את דרייבן, ופלח ממשיך ומטפל עליו בזמן שרקסאי דופקת עליו את ה-Q, ועוד Q אחד הוא מת, והוא מת, לצערי הרב. לא נורא. אולטי של לאונה, בייסיק של לאונה, אני מתחפף מפה. ככל הנראה הם רוצים אחריי, מכיוון שהווארד לא מסומן.
וכן, צדקתי. יש לנו קצת בעיה בטופלן. אוי ואבוי. פשוט פוחד, רצח. רגע, יש לנו כאן בעיה, כן, יש לנו כאן בעיה. בום! אחלה. מה, באמת, אין סיסט? בייסיק. או, תודה, היית יכול להשאיר את הקיל הזה, ברו. אבל אנחנו נשאר איתך. וולי דופק את ה-Q, מעיף את ליאונה אחורה. ואנחנו ממשיכים עם בייסיק של W, E, Q, טרומבו, דפקנו עליה את האולטי. באמת? תסתכל כמה איטים. עוד טיפה, אנחנו נשתמש קצת בבקבוקים שיהיה לנו. ואחד, שתיים, ואנחנו נמשיך עם בייסיק טורט. בייסיק טורט, השמענו את הטורט, ודרייבן הולך אחורה, כמו שהשמש שוקעת. זה היה ביטוי קצת מטומטם, אבל אני אזרום עם זה. ולאחר שברו מצליח לפגוע עם הסטאק, עם ה-Q שלו, בדרייבן, אנחנו לא עושים כלום, אנחנו מפחדים באדם טורט. וולי דופק ריקול, ואנחנו קצת בסכנה, כי דרייבן עומד, חוסך לנו את התחת. אני בינתיים ממשיך קצת במיניונים. זה קצת בעייתי לעשות מיניונים בזמן שכל החברים שלך בקרב, ואני חייב לדפוק את הפלאש הזה. ניצלתי במזל. אני חייב לקנות את הנעל. הם עשו דרגון. אוי ואבוי. ומת. וואו. חברים, הדמג' של ווליבר פשוט מפחיד. ואנחנו נסתכל כרגע מה הולך לנו לכיוון הדרגון. בראו מת. אנחנו נקנה את הנעל של הטק ספיד, ומשם אנחנו נלך לפנטום דנסר. כמובן נחייב קצת מהירות, קריט, ואתם יודעים. אנחנו רואים כאן את וולי. נותן לי קצת בייסיקים לדרייבן. זה לא כזה רעיון חכם, כי הוא עכשיו דפקה עליו את האולטי. דרייבן. מה זה הדמג' הזה? וואו. 96, אריה 96. אתה קיבלת אונור. יש לנו כאן את ה-E, Q, W. למה נעמד במקום בכלל? כנראה הייתי מפוקס יותר מהמשחק. יש לנו כאן את הפלאש של ליאונה עם 700. יש לנו כאן גק מרקסאי, ורקסאי הרגה בצער רב את המניאק. ויש לנו כאן קיל של פלח. כמובן זה קיל נהדר. בואו נראה מה הוא קנה עד עכשיו. הוא עומד לקנות את האיידרה, קנה את הסמייט הסגול. סימן שזה ממש טוב. הוא קנה כמובן נעל, לזוז מהר, כמו שכל אחד צריך לעשות. אני אתן קצת בייסיקים לכיוון הטורט, מכיוון שהפעלתי עליו תאי. וכדאי שאני... אוי ואבוי. אל תדאג, פלח, אני בסדר. אוקיי. פלח רוץ. חורה. דפקתי את האשכרה, דפקתי W כדי... את ה-D כדי להציל את פלח. והוא ניצל. פלח, לא משנה מה, תמשיך לרוץ אחורה. יש לנו כאן את ה-Q. ווולי ממשיך ומתנפל עליהם כמו איזה חיה רעה. רוב הסיכוי שעכשיו הוא הולך למות, כי אף אחד לא עוזר לו ואני הולך למות כמו לא יודע מה. אני אחיק את יאסו לכיוון עמיד. ואבוי, הקריט שלו פשוט מטורף. אנחנו נמשיך ואנחנו רואים כאן את דרייבן משיג דאבל קיל. אבל יש לנו כאן... מה? איך? יפה מאוד. פלח קיבל קיל. ויש לנו כאן קיל של... פיז על דרייבן, וולי מת, ופיז על המנוסה שלו. ליאונה דופקת עליו את ה-E, ויש לנו כאן את האייס. האייס שלנו כרגע לא מצב טוב, אבל יש לנו פוש במיניונים בטופ, שהרגע הורס לנו את הטורט השני של הטופלן. כמובן אני עכשיו אתחיל לקנות את ה... אני לא יודע אם נחסוך, אבל אני חושב שאני אקנה את החלק של הזיל. כן, זה יהיה מצלש מצוין. אנחנו רואים את ליאונה הולכת לכיוון הבוטליין, סימן ש... יש כאן בעיות. בינתיים רקסאי בטופליין, קצת משמיד את הפוש, ואנחנו רואים כאן את פלח נגד ליאונה. השאלה היא מי ינצח. הוא מרחיק אותה מהרד באף. היא שמה את הוורד במטרה לקייס לו. פלח ידפוק את הסמייט ומסיים את הרד באף, שהרד באף כרת הוא שלו. ברום שם וורד. לא חדש לנו, ואנחנו נלך לגנק, לתוך המיד, ואנחנו נבקש גם את העזרה של פלח, על מנת שיעזור לנו. לא ניסתה את האי, ללא הצלחה, מתה. עוד שנייה. טוב, אנחנו נעשה פוקוס דרייבן. או ואבוי. פשוט או ואבוי.
אנחנו רואים כאן את המוות של כולם, אבל הוא דופק את האולטי. ממשיכים להיכנס, באים אמא שלו, דופקים את ה... אוי ואבוי, פשוט זה כושל. אנחנו ממשיכים, יש כאן מכרז דמים, ואנחנו נדפוק כאן את ה-Q, עוד Q אחד, עוד Q אחד, יפה, יש לנו כאן עוד קיל אחד לכיוון האס, והאם אנחנו נצליח להשיג אותו? כמובן שנצליח. אנחנו ממשיכים עם הפוש לכיוון המיד. לאחר שהשגנו מספיק כסף על מנת לגרור את האסיסטים, אנחנו נוכל לקנות עכשיו את הזילד, עוד חלק אחד מהפנטום דנסר. אנחנו כמובן נלך לבוטלנג קצת, לעשות קצת פארם, והדרגון חוזר עוד דקה 45. לאחר שאנחנו עושים קצת פוש, והם עדיין לא בחיים, אני אפעיל כאן את ה-E, קצת בייסיקים, על מנת לגרום לאפקט הפרפר, איך שאני אוהב לומר את זה. מצוין, אנחנו אפשרנו תמיד. כמעט. אז תכלס אנחנו עכשיו בין סוג של מובילים במשחק, אבל אתם יודעים, הכל יכול להשתנות. בואו נראה מה הולך שמה. מחזה לא נעים לעיניים. בואו נראה, סתם אני יודעת מה יעשו כאן. טריניטי פורס ושיב. זה ממש רע. אם הוא יקנה את האינפיניטי אייג' יש לו 100% קריט. פלח רץ על נפשו, אך אין סיכוי להציל אותו, כי הוא מת. והרד באף והבלו באף עוברים ליאס. אז אנחנו אחרי שהשגנו את הפנטום דנסר, אני חושב שנלך קצת על דיפנסיב, אבל אני לא יודע בדיוק מה לקחת. אז אני אשאל את ידידי פלח, כי הוא איתי בסקייפ. פלח, מה כדאי לקחת? אני רוצה בעיקר לבנות קצת שיהיה לי קצת חיים, אני לא סקווישי. זה מסוכן, כל פעם אני מת ראשון בקרבות, יש לי אשכרה יותר סיסטם ממך, אחי. וזה פשוט מפחיד. אבל אני רואה שקצת יש לנו שם הריגות, ויש לנו כאן את וולי. וולי לכיוון... אוקיי, זה לא הולך טוב. יש לי תחושה... אוי ואבוי, אני פשוט עף מפה. פלח, נוסה נפשך. בת בלאדיסטר. נכון, אני אקנה בלאדיסטר. יש לנו כאן דרגון חופשי. הבעיה שזה סכנה, אז... כן. פלח, לא הייתם מצליח לזנק, פל אברח. אבל אנחנו... מה? What the fuck? סליחה אחי. כאן. קיל חופשי. עוד אחד. מת. אחלה. יש לנו כאן... אני לא מאמין שאשכרה הצלחנו להרוג אותם. גוד ג'וב, פלח. אז אני אמשיך לכיוון הבלאדיסטר. עוד טיפה של דמג' לפארם. ואנחנו נוכל להשיג את ה-BF זוד. פלח הולך לסולו דרגון. פלח, אתה רוצה שנעזור לך? ואבוי. יש לנו שם את ה... אוקיי, זה מעניין. אני פשוט אשמור. ופלח המשיך. אני פשוט אעזור לו קצת טיפונת. אנחנו נמשיך, ופלח תקון למסמית, ועומד כס את זה, והצלחנו להשיג, ורקסאי, נלתשבה, אלא מה קולדת. קיל של פלח, השיג אותו בכבוד, כל הכבוד לו. חשוב לציין שחברי, הוא נמצא בסילבר 3, זה מעמד די גבוה, זה מעמד ממש טוב, וזה לא כמו כל הברונזים האלה, שסתם זורקים מתקפות בבייסיקים. זה קצת יהיה בעיה, אנחנו נתחמק ונקנטר את ה-Q של יאסו. יאסו קנה קצת מהירות וזה יהיה לנו קצת בעיה. אני כנראה אדפוק את הפלאש על מנת להילצל. what the fuck is this? אוקיי, יש לי תחושה שאני חי. מצוין. שרדתי עם 469. אני חי וקיים. פיז כמובן משיג את הקיל בבוטליין, ואנחנו נמשיך לעוד אדוונצ'ר על מנת להשיג את הבלאדיסטר. לאחר שקנינו את ה... אוקיי, קנינו את ה-BF זורד, אנחנו נמשיך ונקנה את הלונג זורד, שזה יהיה חלק מהוויקטור ספקטר. ומפריק ספקטר. יש לנו עוד קיל לפיז! יש לנו דאבל קיל! אבל... אין כאן מגע. אז המצב שלנו כרגע עומד על 52-39. המצב של דרייבן הוא קנה
יותר ממני, זה בטוח, זה מסוכן מאוד. ואנחנו צריכים להתחיל. היה? מה? מה זה לא קונה? הוא קונה שיר? בסדר, הוא צריך. אוקיי, אני אלך לכיוון הבלאדיסטר, ופלח עומד, והוא מסתכן שם, אבל הוא הולך פוקוס דרייבן, ברום נוטש אותו מאחורה. אני מצטרף לחגיגה, וזה הולך להיות מרחץ דמים. חכו לי, אני דופק את ה-W במקרה להתקרב. ויש לנו כאן הריגה של דרייבן על פלח, מכיוון שברום נטש אותו. אני לצערי לא הגעתי בזמן. אנחנו נתחמק מפה, ויש לנו כרגע בטופלן 2 על 1 נגד וולי. יש לו כאן 18 אסיסטים, 18 אסיסטים. על מצב של 44 FPS על 81 MS, שזה כמובן די איכות טובה להריץ משחק, בלי לאגים. עכשיו אני רואה שרקסאי עשתה את הטרטל או ג'וק לכיוון הברון, שזה יהיה קצת בעייתי. דקה 31, כולם חזקים, אתם יודעים כבר לעשות אחד ועוד אחד. הברון. ואני רואה שכבר יאסו חם על הברון, הוא רוצה לעשות את הברון, אז אנחנו נלך לכיוון, אבל יש לנו דרייבן קטן בבוטליין, שהוא קצת בעייתי, כי הקריט שלו פשוט חולני. יש קצת בעיה לכיוון הבלו, אנחנו נסתכל, פיז דפק אולטי לשווא. ויש לנו קיל על רקסאי? האם זה קיל? או רקסאי. יש לנו כאן דאבל קיל יאסו, שזה לא ממש טוב. יש לי כאן אס-אס מדרייבן, וזה יהיה קצת מסוכן, ריסקי מוב להתקדם לכיוון. פלח, אני רואה שם שמשחקים איתו. הוא צוחק להם, לא, זה היה כאילו צוחק להם בפנים. ויאסו לכיוון ויאסו נותן את הקריט, את המכה הגדולה, ורקסאי גונבת את הקיל. כמובן זה לא חוכמה ללכת 3 על 1 ולעשות באמינג, כי זה לא הכי כיף בעולם. ויש לנו כאן דרייבן בתוך המיד, זה קצת בעייתי. אני צריך לעשות קצת פארם על מנת להשיג את החפצים שלי. ולאחר שנתתי את הפוש, אני מפחד שפשוט הם יבואו לי מכאן. אני אלך לכיוון המיד, לעזור לשאר חברי הקבוצה שלי לנצח במשחק. דרייבן אני רואה כנראה הבעיה העיקרית, לא, סליחה, יאסו הבעיה העיקרית. עכשיו, מה, באמת אחי? בלאדיסטר? מה, אתה מטומטם? היית יכול לקנות אינפיניטי אייג' ואז פאקינג לנצח אותנו, אבל אתה מטומטם ואידיוט שלא תעשה דבר כזה? ויש כאן מרחץ דמים, אני בינתיים בדרך לשם. ההריגה הראשונה היא הריגה בטוחה, וההריגה הראשונה היא הפסד. וואו, מה לעזאזל הולך פה? אני פשוט בסכנת נפשות. ולא, אני דופקת את הקיו. את האי, איך שלא קוראים לזה. ואנחנו נמשיך עם האי, אחותי, ותדפוק עליו את האי ותציין אותה. יש לנו כאן טריפל קיל של פלח, מציע את האייס. טריפל קיל מעולה של פלח. ראוי לשבח את האדון הזה. פלח הוא חברי הטוב והקרי של הקבוצה כרגע. אנחנו נתחיל לכיוון ברון. לא, אנחנו לא נלך לכיוון ברון, למה יש שם וורד. בינתיים הפוש בבוטליין מנצח. תסתכלו את הפוש בבוטליין, הולך מצוין. אני אמשיך קצת את הפוש בטופליין, בזמן של רמבל יש טלפורט, 2-11 אחלה תוצאה, ורמבל ממשיך. אנחנו רואים אותו פה, רמבל לא קנה כלום, חוץ מחפץ אחד. יאסו הולך על פיז, אנחנו נלך כרגע לתת לו אסיסט. אנחנו צריכים את העזרה אני צריך את העזרה שלכם חבר'ה. יש לנו כאן קיל, ואני צריך את העזרה שלך פלח על מנת וואו אני איתך, הולך איתך. זרם האיש של ליאונה אם יש כאן. אנחנו נהרוס את המאורה של רקסאי, נדפוק כאן את הוורד על מנת שלא נסתכן. ליאונה נמצאת בפייט, לא שמנו לב, במטרה שנכשלנו. ואנחנו ממשיכים ועושים פוקוס לעונה. וולי מושך אותה לכל הארוחות. אני דופק את ה-W, נכנס, דופק עוד Q.
עוד קיו, קדימה, קדימה בייבי, תן לי זה. לא, לצערי הרב, לא הצלחתי. 759 קריט on hit. אנחנו ממשיכים. רקסאי נכנסת לתוך הבייס. פלח הולך להשיג לנו דרגון. הוא עושה לנו את הטרטל במטרה שיהיה לנו ויז'ן. דרייבן לידו. זה הולך להיות ממש מכאיב. אני כמובן צריך להיזהר. אדפוק את ה-W אני מעט מבלבל אותו, ואני ניצלתי בנס. אני הרגתי, ויש לנו כאן בעיה, והנה עוד אבוי לי, נדפק הוומבו קומבו של לאונה, לא סליחה, של רקסאי. אם יעשו שזה מחסל אותנו סופית. אחרי שקניתי את הבלאדיסטר, אני אלך קצת למשהו טיפ-טיפונת שיהיה לי קצת טנקי, למה אני מת הרבה בטים פייטס. אז פלח, מה אתה חושב שאני כדאי לקנות? יש לי 1000 גולד ואני לא יודע איך אני אבזבז את זה. אז אני אועיל לך אם תעזור לי. זה לא טוב, הם עושים לנו את הטורד שבתוך הבייס. זה כבר סימן לדפיט. האינהיביטר שלנו הלך. You need bad attack speed. צודק, זה נכון. אז מה אתה אומר לקנות שיב? אוקיי. אנחנו נתחיל לקנות את החפץ הראשון. אוקיי, יש לנו כאן הריגה. ואם למישהו יש TP לתוך הטופליין, הוא פשוט יכול להרוס להם את הטופליין. אבל כמובן, אין לנו TP. Good job, ווליבר. Ignite for טופליין. אנחנו נלך לכיוון הדרייק, הם ילכו לברון, אנחנו נתפצל לשני חלקים. אני יכול לעשות דרגון לבד, והם עשו את הדרגון, אני מתחפף מפה לפני שהם קוטלים לי את התחת. זה קצת ריסקי מוב, איך אפשר לעשות ברון אם הם עשו את הדרגון? הם יכולים פשוט לבוא לקמפ, כמו שבדיוק יאסו עכשיו עושה, לא יודעים בסדר אם להתחיל את הברון, כי זה הולך להיות כאן מחץ דמים. ואנחנו ממשיכים, ויש לנו כאן מוות של דרייבן, והוא דופק את האולטי, נכנס ברום, ניסה תהיה בעייתי, ואנחנו נותנים עודית, נדפק את הפלש, תעיל, ויש לי כאן די לנגים, יש לנו להתחיל, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד בייסיק, ועוד בייסיק, ועוד בייסיק, ויש לנו כאן את הברון נשור, השגנו את הברון נשור, והשגנו עוד קיל של פיז, קיל נהדר ופנטסטי, את הטריפל קיל של פיז אנחנו לא נשכח. אחרי שהשגנו את הברון נשור, כמובן זה מהלך קריטי למשחק, אנחנו קצת נרוס את הסופר מיניון, במטרה שיהיה לנו פחות דמג' בתוך המחנה. אנחנו כרגע רואים את וולי דופק גנק לטופליין, רק כרגע רמבל נשאר. ברום דופק ריקול, אני עם פלח מקדם את הליין. אנחנו דפוק את ה-E על מנת שנמהר, ואנחנו ממשיכים עם הבייסיקים. ואחר כך אנחנו מתחילים להרוס את הטורט. יש כאן דרייבן, פלח חוץ אחורה, לא משנה מה. קח להם את הבלו, אני אלך לכיוון הבוטליין, אעשה קצת פוש על מנת להרוס את זה. מצוין, אנחנו נרוס את הטופליין. וולי לא מצליח לרוץ אחורה. פלח עושה וולפס ויקח להם את הבלו כמו מלך. זה אכן פאג לייף. זה קצת בעייתי, 3-1. זה בעצם עוזר לנו שליאסו יש טונה של קריט באופן מפחיד. רקסאי דופקת את האולטי לא נודע. הרסנו את הבוטליין, ויש לנו כאן הריגה בטוחה של פלח עם אולף, אחד המיינים שלו. חכו שתראו אותו משחק פנתיון אוגנר, ואני איך לעזור להם. אוי ואבוי, אני לא יודע אם לעזור להם כדי לא לאבד את הברון נשור. הייתי מצליח לפלח, פשוט נלך אחורה. למה? כן, פלח בוא נלך אחורה. אין נלחמים. אוי, למה אני הצטרפתי לפה? אני עף מפה. פלח, מצטער אחי. אני מגיע. אז זה היה פשוט מהלך של אידיוט מה שעשית עכשיו. זה היה אכן מהלך מגעיל. נטשתי את חבר שלי באמצע הקרב, אבל הייתי גם מת. אז זה אכן דילמה. מה האחים המתנגשים? אוי ואבוי לי. זה אכן לא... זה אכן הייתה בעיה. אני לבל 18, הם תוקפים לנו את הבייס. כאן עם וולי.
רוב הסיכויים שאנחנו נפסיד 4 נגד 2. סליחה? 2 נגד 5. אנחנו נמשיך לתקוף את הסופר מיניון, שום דמג' לטורטים. השתמשתי ב-Q של על מנת להרוג כמה שיותר מיניונים כדי לא להרוס. והם הולכים לבוטלין כמו איזה מניאקים ועושים לנו את הטורט. אנחנו חייבים להמשיך להתקדם על מנת שלא יהרגו לנו את הטורט. ואני אכן ימשיך. פיז נכנס לתוך הפייט ואנחנו ממשיכים בפוקוס. אני לא יודע על מי לעשות פוקוס. דריבן. יסו. אוי ואו. יש! השגתי את הקיל. יש לנו קיל של דריבן. פוקוס דריבן. יש לנו קיל בייסיק נגיעה, אבל זה לא יזדמן לנו כרגע, כי אנחנו רואים שעושים להם קצת בייסיק. אנחנו ממשיכים להרוג, וזה המהלך מטומטם של דריבן. הוא הצטרף, לאונה, פוקוס לאונה, מתה. כמעט, האם זה קיל של פלח? פלח ישתמש באולטי. הריגה אחת, פלח, הריגה. יופי, ועוד אחד. ויש לנו את האייס, אך לצערי הם הורסים לנו את הפאקינג בייס. בייס אייס, הבנתם? אז הייתי מצליח כרגע לעשות ריקול. פלח דופק את הריקול, הולך לכיוון המחנה על מנת להציל אותו. נצטרך לטופליין ועל מנת לנצח. חפץ אחרון בתור ADK. פלח, מה אתה ממליץ? זה יהיה קצת משחק בעייתי. פלח, מה אתה אומר לקנות לסוויספר? בגלל שיש להם די הרבה טנקים, זה מתעלם מ-30% ארמור. אוקיי, סבבה. אנחנו נקנה את לסוויספר, קצת נחסוך על מנת להשיג את החפץ. סליחה, קרבתי קצת מצונן. לעזאזל מי שפתח את החלון בבוקר. יש לנו כאן את יסו שקנה את 3 החפצים הכי מפחידים שאי פעם יכולים ליצור קריט. ביוחד עם זה הוא גם קנה טיטניק היידרה על מנת שיוסיף לו עוד חיים. דריבן ממשיך עם פוש בבוטליין בלי שאף אחד שם לב אליו, אבל הבעיה שאנחנו מתעלמים מיסו. וולי הולך כמובן עם כיוון של אוי ואבוי, אני קופץ לתוך הבלו וניצלתי במזל. אני עף מפה. אז הגעתי למסקנה שאני חייב להתחפף מפה. אנחנו צריכים את העזרה של כולם פה. אנחנו הולכים למות. יש כאן, הולך להיות כאן קרב רציני מאוד. אך שהם יקפצו מפה, אני אקפוץ מפה. אני פשוט לא יכול לזנק, אני מצטער חברים, אני לא יכול. אתה מבין? כאילו, דריבן עם פאקינג פול קריט. אני לא יכול. הם ישחטו אותי. הם פשוט ישחטו אותי. מצטער חברים. יש לנו פוש מטורף בטופ ליין. אפילו המטומטמים האלה לא שמים לב, אנחנו עושים להם טורט. והמפגרים האלה לא שמים לב שאנחנו עושים להם טורט. הייתי מציע לפלח להמשיך קדימה. אני בינתיים הוא עושה הסחת דעת בזמן שאני הולך לכיוון הדרייק. אבל יש לנו כאן את הטרטל שזה קצת בעייתי. אנחנו נמשוך קצת את הדרייק החוצה ואנחנו ממשיכים עם מתקפות על הדרייק. וואו, הטק דמש שלנו, הטק ספיד שלנו פשוט ענקי. נמשיך את ה-W, עוד אחד לפה, עוד אחד לשם, עוד אחד לפה, עוד אחד לשם, ואנחנו השגנו לנו את הדרייק. יש לנו דרגון שני. פלח הצליח להרוג את רקסאי, שזה בעוד מהלך מכובד. כל הפוש שלנו נמצא עליהם, הם בלחץ. אך זה לא תהיה בעיה לדריבן, כי זה קצת הוא קרי. אז אחרי שקנינו את הפיקקס, אנחנו צריכים עוד טיפונת של כסף על מנת להשלים פול בילד. אנחנו נסתכל מה כל אחד קנה, ונעשה השוואה ונראה איך אפשר לנצח. דריבן ימו, גוסט בלייד, שיב, פנטום דנסר, בלאדיסטר ואינפיניטי אייג'. מהלך מאוד מסוכן שיכול להביא לחרא של... חרא של בעצם... אני לא יודע איך להסביר את זה, זה הולך להיות... חרא של דבר בשבילנו, אני אגיד את זה, נסכים את זה בתור ככה. הם הולכים לכיוון הברון. הברון מותקף. אך, אני אמשיך קצת פוש. הם עוד לא עשו את הברון, הם רק מסתכלים עליו. וברום אוכל את הפיתיון.
הם רוצים את הברון, אך אנחנו לא ניתן להם את התענוג לעשות אותו. אז אנחנו... נשמע מוכר. למה הם לעזאזל עוצרים פה בזמן שהם פאקינג מתקיפים את הברון? איזה מהלך מטומטם. אני ישר הולך אחורה במטרה שלא יהרגו אותי. ממשיך, עוד בייס, עוד בייסיק, עוד בייסיק, ויש לי תחושה שאני הולך למות. יש לנו כאן קיל של פיז, דאבל קיל של פיז, והולך להיות טריפל קיל. ואם זה קוואדרה, יש לנו כאן 4 קילים לגד הקבוצה. נמשיך את הפוש שלנו לניצחון, כי יש עוד פאקינג 50 שניות. ואנחנו בפנן שלנו יכולים לשתות כוס קפה עם ביג ספיט תוך כדי שאנחנו עושים את התורת. כמובן, על מנת לזרז את התהליכים אני אפעיל את ה-Q, את ה-E, ואנחנו הרסנו את התורת. מצוין. נרוס גם אינהיביטר, ואני חושב שזה הולך להיות GG. זה הולך להיות GG מאוד גדול. קיל אחרון לפני שאנחנו זה, ויפה. נדפוק את הפלאש ונסיימנו. אך לא דפקנו לדפוק את הפלאש. אז בסך הכל היה משחק מאוד כיף. אני שמח שנהנתם עם הסרטון השני שלנו. כאן היה בולדוג און סטייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.